למעשה הגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ח' עמוד ב' אומרת, יש שם מחלוקת מה שמו של מלך המשיח, וכל כאילו כל ראש ישיבה, כל בית מדרש טען שראש הישיבה שלו בעצם זה שמו של מלך המשיח כשמו של ראש הישיבה שלו. ובמהלך הגמרא מתחילה כך: אמר רב, לא עברי אלמה אלא לדוד, העולם לא נברא אלא בשביל דוד המלך. כן? ושמואל אמר למשה, העולם נברא בשביל משה רבנו. רבי יוחנן אמר למשיח. למעשה אנחנו רואים פה דוד, משה, משיח. מה שמו? הגמרא שואלת מה שמו של מלך המשיח. דבר רבי שילה אמרי שילה שמו, שנאמר עד כי יבוא שילה. הגמרא אומרת ששמו של מלך המשיח הוא שילה, כמו שנאמר בבראשית פרק מ"ט, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילה ולא יקעת עמי. דבר רבי ינאי אמרי ינון שמו. כן? בית מדרשו של רבי ינאי אומרים ששמו של מלך המשיח הוא ינון, שנאמר יהי שמו לעולם לפני שמש ינון שמו, בספר תהילים, תהילים עין בית. דבר רבי חנינה אמרי חנינה שמו, שנאמר אשר לא אתן לכם חנינה, אתן לכם חנינה, אשר לא אתן לכם חנינה, זה נאמר בירמיה ט"ז. ויש אומרים מנחם בן חזקיה שמו, שנאמר כי ריחק ממני מנחם משיב נפשי. למעשה במחלוקת הזאת אנחנו רואים שכל אחד, כל ישיבה משכה לכיוון של ראש הישיבה, לכיוון שמו של ראש הישיבה שלהם, של בית המדרש, ראש בית המדרש. ולכאורה יש פה מחלוקת, אבל בעצם בענייני מדרש אין מחלוקת. תמיד זה פאזל אחד שמשלים אחד את השני. כך כותב המהרש"א, הוא מסביר שאם באמת ניקח את הראשי תיבות של מנחם, שילה, מנחם בן חזקיה, מנחם, שילה, ינון, חנניה, נקבל ראשי תיבות משיח. הגמרא, וכל אחד כמובן הביא גם כן ראיה לזה, אבל הגמרא ממשיכה ואומרת, ורבנן אמרי חברה דברי בשמו, שנאמר אכן חוליינו נשא ומחבנו סבלה, ואנחנו חשבנו מגוע מוכה אלוהים ומעונה. מה זה רבנן מביאים פסוק, והפסוק הזה מופיע בישעיהו ג', ושם מדובר על הם טוענים ששמו של מלך המשיח הוא חברה. מה זה חברה? חיוור, הוא מעונה. ומביאה ראיה לזה שהוא מעונה. למעשה לכאורה מה שאומרים חכמים זה שרבנן זה לא שמו, זה יותר מה הוא עובר, מה המהות שלו, מה הוא יעבור, הוא יסבול, הוא סובל איסורים. במקורות שלנו אין ראיה לזה שמשיח בן דוד סובל איסורים פיזיים, אלא באמת באמת הסבל שלו הוא סבל רוחני. הוא רוצה לגאול את ישראל, הוא יושב על פתח, על הפתחה של רומי, הוא מחכה לגאול את ישראל, והוא מצטער בצער גלות השכינה. עולם הפוך, עולם שבו עם ישראל שרוי בגלות, מבוזה, מושפל, ואומות העולם יושבים בבתי השן שלהם, בכבודם, ולמעשה רואים עולם שיש בו מלחמות, עולם שיש בו אי מוסריות, פשיעה, ועוד כל מיני דברים אחרים, עולם לא מושלם. עולם חסר מוסריות, עולם שאין בו מלך אמיתי, אלא כל הממשלות וכל המלכויות ידיהם דמים מלאו. הם רוצחים נשים חפים מפשע כדי לכונן שלטון. כמובן רק מלכות בית דוד, רק מלכות השם בעולם, שמתגלה דרך מלכות בית דוד, רק היא מלכות קדושה וטהורה, שכמובן איננה שופכת דמים ואיננה מעוולת ואיננה עובדת עבודה זרה ולא גילוי עריות וכולי, אלא עושה את דבר השם האמיתי ומוציאה מהכוח ולפועל את הרצון האלוקי באמת ובשלמות. אמר רב נחמן, אם מנחה יהיו כגון אנא. רב נחמן שהיה ראש גלותא אומר, אם משיח בן דוד הוא מן החיים, אז זה כמוני. באמת רב נחמן היה גם כן מיוחס, ראשי הגלות בבבל ידוע שהם היו מיוחסים לבית דוד, וגם הוא רוצה לומר שבעצם משיח בן דוד יהיה איזשהו שליט, כמו שהוא ראש הגלות, ראש הגולה, כך הוא יהיה איזשהו שליט
שנאמר, והיה אדירו ממנו ומושלו מקרבו יצא. אמר רב, אם מנחה יהיו כגון רבנו הקדוש. רב בא ואומר, אם מן החיים הוא כמו רבנו הקדוש, שיושב בנשיא ישראל, ראש הסנהדרין, וכמובן גם היה עשיר, זכה לשני שולחנות. אם מן מתיה הוא כגון דניאל, איש חמודות. אם מן המתים, אז כדוגמה למשיח, זה כמו דניאל איש חמודות. מה היה עניינו של דניאל? דניאל למעשה נלחם באידיאולוגיה הזאת של נבוכדנצר, שכפי שאמרתי, פסל המלכויות, הראש שלו, ראש הזהב, שבאותו צלם היה בעצם נבוכדנצר, מלכות בבל ששלטה ראשונה בכיפה, ולמעשה האידיאולוגיה שנמצאת בתוך אותו ראש זה מגדל. אבא נבנה לנו עיר ומגדל, מגדל בבל, וצלם המלכויות בעצם מניח את האדם במרכז כשולט על ההיסטוריה, ומסלק את אלוקים ממרכז ההיסטוריה, כאילו לא הקדוש ברוך הוא משגיח, לא הקדוש ברוך הוא השליט, אלא האדם עצמו הוא זה שמגולל את מאורות ההיסטוריה ושולט בהיסטוריה. למעשה דניאל איש חמודות מבקש בצורה של הערמה, מרמה, הוא מבקש לעשוק את הסתרה אחת, כי הנחש רימה את האדם, את האדם וחווה בגן עדן מקדם. ולכן במידה כנגד מידה, גם כן יש עניין כזה שכבולעו כך פולטו, במרמה מוצאים בולעו מפיו. אז ביקש לנשק את הצלם שדיבר ואמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ודניאל ביקש לעלות עם הסולם ולטפס ולנשק את הצלם. כמובן שנבוכדנצר מאוד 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 שהעריך מאוד את דניאל, אחרי שהוא הניח אותו בגובה הריות, והוא ניצל מגובה הריות, הוא מבקש לנשק את הפסל, ובוודאי את הפסל שלו, את צלם המלכויות, אפשר לדניאל. דניאל, מה שהוא רצה לעשות זה להוציא את הציץ, את שם השם המפורש היה בתוך פיו, שלכן אותו צלם דיבר, ואמר אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, וכך הוא הוציא בולעו מפיו את הניצוצות בקדושה, את הציץ שהיה קבוע בתוך הסיטרה, בתוך הצלם, צלם העבודה זרה, והצלם הזה נפל על פניו והתרסק. למעשה, כך מופיע גם בספר דניאל, ואתה לכו לקץ הימין תעמוד. מה זאת אומרת לכו לקץ הימין תעמוד? בסוף, באחרית הימים, אתה תעמוד ותעשה את אותו מעשה שעשית. תצטרך גם כן להוציא בו לא מפיו, כדי לפורר את צלם המלכויות הזה באחרית הימים. גם דניאל איש חמודות, ידוע שהוא גם כן היה מיוחס, הוא היה מיוחס לחנניה, מישאל ועזריה, דניאל, הם היו מגלות יהודה, הם היו לפני נבוכדנצר במלכות, אבל הם היו מיוחסי בדוד. למעשה, אנחנו, הגמרא כאן ממשיכה והיא אומרת, אמר רב יהודה, אמר רב, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד להם דוד אחר, עוד דוד באחרית הימים, כן? שנאמר, ועבדו את השם אלוהיהם ודוד מלכם אשר אקים להם. הקים בלשון עבר לא נאמר, לא אותו דוד שהקים, אלא אקים, זה דוד אחר. אמר לרפאו לאביי, והכתיב ודוד עבדי נשיא להם לעולם. כתוב ודוד עבדי, מדובר על דוד מההיסטוריה, דוד המוכר לנו. אלא אומרת הגמרא, כגון קיסר ופלגי קיסר. דוד הקודם ודוד הבא באחרית הימים, שהוא בעצם מלך המשיח, זה קיסר ופלגי קיסר, כמו נשיא וראש ממשלה, כן? אבל למעשה צריך לדעת דבר אחד. משיח בן דוד לא בא כדי להיות מלך. הוא לא בא כדי לבלוע את המלכות לעצמו. משיח בן דוד, נכון שהוא, אנחנו אומרים, מלך המשיח, אבל הוא מלך המשיח זמנית. הוא בא כדי לשעבד מלכויות וליטול את המלכות מכל מלכי העולם. אחרי שהוא נוטל את המלכות מכל מלכי העולם, משעבד מלכויות, כן, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אומרת הגמרא מסרת שבת, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. שיעבוד מלכויות הוא בעצם שולט בכיפה, שולט בכל העולם, נוטל את המלכות מכל המלכים ומולך על כל העולם, אבל המלוכה שלו היא זמנית, כי בסופו של דבר מה שהוא רוצה לעשות זה לקחת את המלכות הזאת ולזרוף אותה כלפי שמיה לקדוש ברוך הוא, כי השם הוא המלך, ולומר השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד.
ראיתם מה בני אדם עושים עם המלכות. בני אדם לא עושים דברים טועים עם המלכות. הם רוצחים אנשים חפים מפשע, הם מאפשרים עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כל הפשעים שנעשו במשך ההיסטוריה נעשו תחת אותם מלכויות. גם לא צריך לספר לכם מה קרה בתקופת המלכים. המלכים עבדו עבודה זרה והעבידו אותם ישראל עבודה זרה ועבדו את הבעל. אבל למעשה מה שקורה זה שמשיח בן דוד בא לומר השם מלך גאות לבש, המלכות היא לבושו של הקדוש ברוך הוא. השם מלך גאות לבש זה לא דבר שמיועד עבור בני אדם. הנה ההיסטוריה הוכיחה את זה, ראינו 6,000 שנה מה עשו בני אדם עם המלכות, והנה צריך להחזיר את המלכות לקדוש ברוך הוא. למעשה הגילוי הזה שהקדוש ברוך הוא המלך, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ושבסופו של דבר נבין את הלקח של ההיסטוריה ונלמד שהמלך זהו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי, ואין מלך בלא עם, כדי בעצם להיות המלך. אז לכן יש סוד בדבר, ואני רוצה לגלות לכם סוד קטן לפני שאני ממשיך עם המאורעות שדיברנו עליהם בתנאים. דעו לכם שישנו ספר קבלי, לפני כן נתחיל עם הגמרא מסכת ברכות. הגמרא מסכת ברכות אומרת, ואני אקריא לכם את זה, אומרת שגם הקדוש ברוך הוא יש לו תפילין. תפילין דמראה אלמה, שואלת הגמרא, מה כתיב בו? מה כתוב בתפילין של בורא עולם? אז אני אולי אקריא לכם את זה. אמר רבין בר עבדה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין? זה גמרא במסכת ברכות, פרק ראשון, דף ו עמוד א'. אמר רבי אבין בר עבדה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין? שנאמר, נשבע השם בימינו ובזרוע הוא זו. בימינו זו תורה, שנאמר, מימינו יש דת למו. ובזרוע הוא זו, אלו תפילין, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן. ומניין שהתפילין עוז הם לישראל? יכתיב וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. זאת הגמרא, ותניא רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש. כן? וראו עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, מכוון לתפילין של ראש לפי רבי אליעזר הגדול. אמר לרב נחמן בר יצחק, לרבי חייא בר אבי, אנה תפילין דמראה אלמא, מה כתיב בו? התפילין של בורא עולם, מה כתוב בהם? שואל אותו. כן, רב נחמן בר יצחק שואל את רבי חייא בר אבי, מה כתוב בתפילין של בורא עולם? הוא אומר לו, מי קיימך כישראל, גוי אחד בארץ. הקדוש ברוך הוא בתפילין שלו כתוב, ומי קיימך כישראל, גוי אחד בארץ. שואל את הגמרא, ומי משתבח קודש הבריך ובשמחה ידי ישראל? מה וכי הקדוש ברוך הוא משתבח בשבחם של ישראל שהם אחד בארץ? אין, אומרת הגמרא, כן, דכתיב, את השם האמרת היום והשם האמירך היום. כן, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם. אנחנו עושים את הקדוש ברוך הוא חטיבה אחת בעולם, כי בתפילין שלנו מה כתוב? שמע ישראל, השם אלוקינו, שם אחד. אנחנו מייחדים את השם, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם. כן? מה שנאמר, ומי קיימך כישראל, גוי אחד בארץ. אני רוצה שאתם תבינו שאחד ועוד אחד זה לא שווה שתיים. אחד בגימטריה זה 13, א' ועוד ח', כן? זה 9, ועוד ד', 13, ועוד אחד, אחד של עם ישראל, כן? נגד אחד של בורא עולם, אחד ועוד אחד שווה 26. 13 ועוד 13 שווה 26, כמניין שם הוויה שלם, יודקה וווקה בייחוד השלם בשם כל ישראל. אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, שנאמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, שנאמר ומי קיימך כי ישראל גוי אחד בארץ. אם בורא עולם ברא את העולם כדי לגלות את ייחודו, אז מי שיגלה את ייחודו זה עם ישראל. וסוד גדול בדבר, שאין מלך בלא עם. ואני רוצה טיפה לקחת אתכם לאיזשהו ספר קבלי שכותב אותו רבי יעקב קפיל. זה ספר מאוד מאוד מיוחד, שערי גן עדן, חלק א', וחלק א' כותב רבי יעקב קפיל, בעל הסידור, שהבעל שם טוב החשיב אותו, רבי ישראל בעל שם טוב החשיב אותו מאוד,
מסופר שהסידור של רבי יעקב קפיל היה הסידור שבו כיוון גם הבעל שם טוב, הוא היה מונח מתחת לקריתו, והוא כותב שכאשר הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולמות, ראה הכל היה מלא אור אין סוף. אם הכל היה מלא אור אין סוף, אין מקום לקיום פחות מאין סוף. הרי כל דבר כזה, כן, שרגה בתיהרה, מה היה הנה? זאת אומרת, אם אני לוקח נר באור השמש, מה הוא עוזר? אז זה כאילו בטל באור השמש. לכן ברור שגם שאי אפשר לברוא דומם, צומח, חי, מדבר, כי יש שם אור אין סוף, שיש שם קיום אין סופי. זה קיום יחסי, לכן הקדוש ברוך הוא צריך כביכול לצמצם את אורו לצדדים. אבל אומר רבי יעקב קפיל דבר אחד, צריך לדעת שעשר הספירות שנמצאים בעולם האצילות, יש להם שורש גבוה מאוד מאוד מאוד, לפני שנבראו בכלל העולמות, הרי האור אין סוף. אז כביכול, השורש של עשר הספירות זה עשר ספירות דאין סוף. והצמצום שצמצם הקדוש ברוך הוא את האור, שקדוש ברוך הוא צמצם את אורו, צמצם אותו בנקודה העשירית, במלכות דמלכות דאין סוף. השאלה היא מה זה מלכות דמלכות דאין סוף. לפי רבי יעקב קפיל הוא כותב, ספירת המלכות כמו גלדי בצלים, תארו לעצמכם שהנקודה העשירית היא הפנים פנימית, והיא שם מלכות דאין סוף, שם היה הצמצום, השם צמצם את אורו, עלה אורו, אורו לצדדים. זאת אומרת שלפי זה, שזה נראה כמו גלדי בצלים, ספירת המלכות שהיא הספירה העשירית מן העשר וקטנה מכולם, היא מוקפת מן כל העשר, מן כל התשע האחרות, כן? יחד איתה זה עשר, והיא נקודה באמצע, בסוד ירושלים. ירושלים הרים סביב לה, כך שכל התשע ספירות האחרות הן כביכול הרים סביב לה, ונקודה אמצעית היא ירושלים, והשם סביב לעמו. הוא אומר, דעו לכם שירושלים בעצמה, אותה מלכות ואין סוף, היא סביב לעמו. זאת אומרת, עמו זה מלכות דמלכות ואין סוף, שורש שנשמת כנסת ישראל, ולמעשה שם חל הצמצום ועלה אורו לצדדים, ובעצם מה שנשאר זה נקודה אחת באמצע, היא הנקודה האמצעית שהיא בעצם שורש לשורש של נשמת כנסת ישראל, שהיא מגלה את ייחודו של הקדוש ברוך הוא. כי הוא אומר, ועל זה רמזו בלשון המצח, כשעלה רצונו לברוא העולמות, הוא מטעם להיות מלך שלטון ואין מלך בלא עם, אזי זאת ההתעוררות שצמצם את אורו, שעלה אורו לצדדים, התעוררות עלה ברצונו שהוא מחשבתו לעשות מקום פנוי דווקא בזאת הנקודה שהיא נקודת המלכות, שעל ידי זה, כן, יקרה לכם. אז פתאום יש חוסר, אנשים מתחילים להתנהל כמו חיות, הם פתאום מתחילים לתקוף אחד את השני, לחפש מזון, הפשע הולך וגובר. מה שזה יכול להוביל, זה יכול להוביל לאנדרלמוסיה, הכוח, החייתיות יוצאת החוצה, זה יכול להוביל בסופו של דבר למלחמות, ולשם רוצים להוביל. למעשה אנחנו יודעים שמלחמת העולם השלישית עוד בפתח, היא עוד לא התרחשה, אבל ידוע לנו, החפץ חיים דיבר על זה ואמר ששלוש מלחמות עולם, שלוש מלחמות גוג ומגוג. ודיברתי על זה פעם הקודמת, שמלחמת גוג ומגוג אחת הייתה מלחמת עולם ראשונה, מלחמת עולם, גוג ומגוג זה מלחמת עולם, ומלחמת עולם שנייה הייתה גוג ומגוג השנייה, מלחמת עולם שלישית, מלחמה שהיא מלחמת עולם שלישית. דיברנו כיצד היא מתחילה, אם אתם זוכרים, ואמרנו שעתידה פרס, כן, שאין לך כל דקל ודקל בבבל שסוס פרסי נקשר בו, ואין לך כל קבר וקבר בארץ ישראל שסוס מדי אוכל בו תבן, כיוון שהפרסים עצמם יש להם איזה מין מנהג כזה מוזר, שכל מקום שהם כובשים הם הופכים את הקברים, כי הם סבורים לפי אמונתם שהנשמות בעולם האמת מסייעות
לאנשים החיים, ולכן הם רוצים לנתק את הקשר הזה בכל מקום שהם כובשים, כדי שלא יהיה עזרה רוחנית לאותם ארצות כבושות, אז הם רוצים לחלל את הקברים, להפוך אותם בעצם למצבורי דלק, או לאבוסים, לסוסים שלהם, או במילים אחרות, למצבורי דלק לטנקים שלהם בחיתמים. דיברנו על זה שבעצם את ישראל נלכדת, הם לוקדים אותה מכל הכיוונים, סוגרים אותה מכל הכיוונים, כפי שבאמת איראן מנסה לעשות. וגם אנחנו יודעים שהגמרא אמרה בעצמה, מעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כהמן. המן זה שוב פעם חוזר לפרס, זה שוב פעם חוזר לאיראן, ועושים תשובה מיומי קצרה, כי עץ צרה היא ליעקב בן היבשע. אבל תארו לעצמכם, מתחוללת מלחמה. כל הכאוס הזה בסופו של דבר מוביל למלחמה. המלחמה עדיין לא נוצר סדר עולמי, עדיין יש דילול לאוכלוסייה, גם המלחמה היא חלק מכל התוכנית הזאת, לא רק קורונה ולא רק G5 ולא רק כאוס ומפולת כלכלית, אלא בסופו של דבר זה יכול להוביל לאן? זה יכול להוביל למלחמות, מלחמת עולם שלישי. אני רוצה לגלות לכם סוד קטן. ישנו ספר שנקרא Moral and Dogma של אלברט פייפ. הספר הזה נכתב ב-1889 על ידי אחד מראשי ממשלת הצללים העולמית בדרגה 33 בפרימייסון. הוא למעשה כותב בספר שלו את התוכנית שעל פיה בעצם המאפיה העולמית פועלת ומנסה להנדס את ההיסטוריה. הוא טען שתפרוץ מלחמת עולם, לא פרצה מלחמת עולם כשנכתב הספר, אבל הוא כביכול מנבא מלחמת עולם. הוא לא ניבא באמת, הוא לא היה נביא, הוא היה אדריכל, הוא היה מסרטט, שעל פי התוכנית שלו פעלו. התוכנית הזאת, הוא טען שתפרוץ מלחמת עולם ראשונה. ומיד אחרי מלחמת העולם הראשונה יקום הגוש הסובייטי, קומוניסטי, ולמעשה יהיו פה שני גושים, ברית נאטו, ברית ורשה, למעשה הוא כביכול מנבא שני גושים בעולם, ושני הגושים הללו תהיה מלחמה קרה, ויהיה מאזן אימה בין שני הגושים הללו. ומנבא עוד משהו כביכול מנבא, אבל בעצם מסרטט, ומנסים להנדס את ההיסטוריה על פי התוכנית שלו, כפי שאמרתי, שיקום איחוד הלאומים. איזה גוף שנקרא איחוד הלאומים, ואכן באמת אנחנו רואים כביכול, וואו, איזה נביא, באמת זה מה שקרה. מיד אחרי זה אומר, תפרוץ מלחמת עולם שנייה, ואחרי שתפרוץ מלחמת עולם שנייה, תקום מדינה יהודית, מדינה יהודית במזרח התיכון. למרות כל התוכניות של הרצל והמחשבה על אוגנדה בקונגרס הציוני בבאזל, בכל פנים, בסופו של דבר, כביכול, זה מה שקרה. גם טען שאיחוד הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות. ואכן זה מה שקרה, האומות המאוחדות גם כן הצביעו על הקמת מדינה יהודית במזרח התיכון. איזה פלא. וואו, הם ממש, אנחנו יכולים ללמוד מזה רק דבר אחד, שאם הם ניסו ליישם את התוכניות שלו, אז מי שהקים את מדינת ישראל זה בעצם הבונים החופשים וראשי מדינת ישראל, כולל דוד בן גוריון, כולל יצחק רבין וכולל שמעון פרס ועוד עוד, עוד רבים וטובים אחרים, זאב ז'בוטינסקי ועוד, הם כולם היו בונים חופשים, פרי מייסון. בעצם כשהאום מצביע והמשחק מכור, זה איזושהי החלטה של הבונים החופשים לסרטט את ההיסטוריה ולהקים מדינה יהודית במזרח התיכון. הם לא עשו את זה מתוך אהבת מרדכי. הם לא עשו את זה מתוך אהבת מרדכי. הם עשו את זה בגלל דבר אחד. הם ראו ביהודים צרה. צרעת. היהודים פזורים בכל העולם, נמצאים בכל מקום, והם הצרה העולמית. הם נטע זר בכל מקום, וצריך לכנס את היהודים למקום אחד. למה? צריך לפתור את הבעיה היהודית, כך הם קראו לזה, אנחנו בעצם בעיה. המטרה שלהם הייתה לכנס אותם למקום מרוכז אחד. כמובן שיהיו כל מיני גורמים שיקבלו פתאום תמיכה גבית כדי שהתוכנית הזאת תתיישם, אבל מי שבסופו של דבר יתמוך מאחורי הקלעים בכל ההקמה של מדינת ישראל, זה בעצם יהיה הבונים החופשים, האילומינטי עם התוכנית שלו. המטרה, כפי שאמרתי, הייתה לרכז אותם במזרח התיכון. הם סברו דבר אחד, פשוט.
הערבים כבר ישלימו את העבודה. אנחנו נהיה מוקפים, מדינה קטנה כזאת של כמה מיליונים, שתהיה מוקפת בסופו של דבר באויבים מכל כיוון, מכל החזיתות. 2 מיליארד ערבים, הם כבר יעשו את העבודה ויחסלו את הבעיה העולמית. אבל אם זה לא יקרה, אז יש להם תוכנית חליפית. אגב, אני לא אומר את הדברים סתם, אני אומר את הדברים מכיוון שאפילו אם אתם, מי ששם לב, בנימין נתניהו השתמש בזה גם בשנה שעברה, לפני שנתיים, הוא העלה את ההזכר, את המפגש הזה שהיה בין המופתי, חאג' אמין אל-חוסיין, ב-1941 עם היטלר, כשהם נפגשו יחד, וחאג' אמין אל-חוסיין, שבכלל לא היה מגזע ארי, ומי שלא היה מגזע ארי, והצדיע את ההייל היטלר, היה חוטף כדור בראש. רק מי שמגזע ארי ויכול להצביע במועל יד את ההייל היטלר. והנה, פתאום היטלר מקבל את חאג' אמין אל-חוסיין, שהוא שמי, מוסלמי, המופתי של ירושלים, והוא עובר בתוך גדודי האס-אס, מצביע, יש סרטון כזה, שמצביע במועל יד ויחד עם היטלר, ועובר שם, וכל הפרופסורים שדנים בסוגיה הזאת, איך ייתכן שזה קרה? הרי זה סותר את כל האידיאולוגיה כביכול של היטלר. יש מכתב שבו היטלר מניח למופתי, והוא כותב לו, ניצור את הסוד הזה בלבך, המטרה היא השמדת היהודים. אני אתחיל, אבל אתה תשלים את העבודה. אני רוצה גם להגיד לכם שהמופתי, חאג' אמין אל-חוסיין, מופתי של ירושלים, כן? למעשה כינס ערבים מכל מדינות ערב, וב-1942, באלבניה, גדודי אס-אס של גרמניה הנאצית, אימנו ערבים בשיטת הנאצים. למעשה אלה היו הנאצים הראשונים הערבים, והם היו בעצם הביצים, הנאצים הערבים שהבקיעו אחר כך, בסוף מלחמת העולם השנייה, שהתבקעו והפיצו את הרעל העמלקי בתוך העולם הערבי. בסוף מלחמת העולם השנייה, 1945-1946, משפטי נירנברג, אבל הערבים הללו, הגדודים הערביים הללו חוזרים חזרה אחרי מלחמת העולם השנייה לארצותיהם בכל הפזורה הערבית, והם בעצם זרעוני, הצפעוני של העמלק שנמצאים בתוך העולם הערבי. איך מזהים את העמלק? אנחנו יודעים איך מזהים את העמלק. העמלק מוכן כדי להרוג יהודים, מוכן להיהרג. כדבורים סבוני, כדבורים דאחו כאש קוצים, ושם השם כעמילם. למעשה, מה זה אומר? זה אומר שהדבורה כשהיא עוקצת, היא יודעת שהיא תמות, מכיוון שהעוקץ שלה הוא חד כיווני. כשהיא עוקצת, היא לא יכולה למשוך חזרה את העוקץ, אלא כל הקישקע שלה, כל המאיים שלה יוצאות החוצה. וזה מה שקורה עם אותם זרעוני עמלק שנמצאים בתוך עולם הערבי, שמוכנים לשים חגורת נפץ על הבטן ולהתפוצץ כדי להרוג יהודים. לכן אני אומר עוד פעם, עמלק, כפי שאומר רבי שמעון בר יוחאי, חלקו נכנס לתוך ישמעאל וחלקו נמצא בתוך אדום. כי זה התחיל עוד הרבה לפני כן, זה התחיל כבר עם סנחריב שבלבל תאומות, אבל אנחנו יכולים לראות את זה בבירור גם בתקופה האחרונה. יותר בבירור את השיתוף הפעולה של חאג' אמין אל-חוסיין והיטלר. אני רוצה לחזור לומר שמה שקורה זה שיש איזשהו ניסיון להתאחד, ניסיון של הליגה הערבית עם העולם המערבי, וכפי שאמרתי, האומות המאוחדות ביחד. מה שיקרה, מה שמסרטט אלברט פייק בספר שלו, הוא אומר שאחרי מלחמת העולם השנייה, כפי שאמרתי, האיחוד הלאומי יהפוך להיות האומות המאוחדות, ובאמת תקום מדינה יהודית במזרח התיכון, אבל הוא אומר עוד משהו, ופה אני רוצה שתקשיבו. הוא טוען שתפרוץ מלחמת עולם שלישי, וכיצד היא תפרוץ? יש לה מהלכים. המהלכים הם כאלה: דבר ראשון, יהיה כאוס בדמשק. דמשק, אגב, שימו לב, גם מבחינתנו, תהפכו את האותיות, זה מקדש. מקדש, דמשק, כן, עתידה ירושלים להתפשט עד דמשק. אבל הנקודה היא כך שהוא טוען ש,
למעשה יהיה בהתחלה קר סביב סוריה, דמשק, ומשם המערבולת הזאת, הוורטסיז האלה, יעברו לירושלים. ובירושלים תהיה מלחמה, מלחמת עולם שלישית. כפי שאומר הנביא זכריה, ושמתי את ירושלים סף רעל לכל האומות. אני רוצה להקריא לכם לרגע מתוך זכריה י"ד. נתחיל עם זכריה י"ב. מסע דבר השם על ישראל, נאום אדוני נוטה שמיים וארץ, ויוסד הארץ, ויוצא רוח אדם בקרבו. הנה אנוכי שם את ירושלים סף רעל לכל העמים סביב, וגם את יהודה יהיה במצור על ירושלים. והיה ביום ההוא, אשים את ירושלים אבן מעמסה לכל העמים, כל עומסיה שרות יישרתו, ונאספו עליה כל גויי הארץ. ביום ההוא נאום אדוני, עקה כל סוס בתימהון ורוחבו בשיגעון, ואת בית יהודה אפקח את... ועל בית יהודה אפקח את עיני, וכל סוס העמים עקה בעיוורון. אני לא אמשיך, אבל הנקודה היא ככה, שבאמת יש פה תיאור מדויק של המהלך באחרית הימים. כפי שאומר אלברט פייק, מה שיקרה זה שהאומות המאוחדות שרוצה הרי בסופו של דבר להעתיק את מקומו ולירושלים, כי רוצים להפוך את ירושלים לבינלאומית, עיר בינלאומית, ומשם למעשה רוצים הסדר העולמי החדש רוצה להפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי, אז הם יגיעו לפה כדי באמת להפוך את ירושלים לעיר בינלאומית ולהעביר את האומות המאוחדות לירושלים. אבל מה שיקרה זה שיש בתוכם גם את הליגה הערבית שהם יותר מוסלמים, וגם את הנוצרים הקתולים ובכלל פרוטסטנטים, מה שזה לא. וכשהם יגיעו לפה לירושלים, בתוכנית של אלברט פייק או של הסדר העולמי, מה שיקרה זה שהם ירצו לסכסך את הדתות. ויהיה כאן קרב בין האסלאם לבין הנצרות על ירושלים. כן? אז זה גם מה שכתוב בזכריה. חרב אורי על רועי ועל גבר אמיתי. כן? יש... מה זה חרב אורי על רועי? אומר המלבין, הרועי זה כאילו האסלאם, הוא חושב שהוא הרועה, כאילו הוא רועה, הוא רועה מטעמי, או כן, ועל גבר אמיתי, זה שבא ומתחרה בי וטוען שהוא אלוה, זה ישו, זה הנצרות והאסלאם, כן? חרב אורי על רועי ועל גבר אמיתי, על האסלאם ועל הנצרות, נאום אדוני צבאות, הח את הרועה ותפוצנה הצאן והשיבות ידי על הצוערים. והיה בכל הארץ נאום השם, פי שניים בה יקראתו יגבר, והשלישית בה יוותר, יוותר בה. השלישית זה אנחנו, הדת השלישית. השלישית יוותר בה, אנחנו נשאר שם. והבאתי את השלישית באש, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. הוא יקרא בשמי ואני אענה אותו. אמרתי, עמי הוא, והוא יאמר, אדוני אלוהי. אנחנו הדת השלישית, שבעצם אנחנו נשאר פה. אנחנו נראה את הסבבים בין הנצרות לאסלאם. למעשה אלברט פייק כשלעצמו, אני כבר לא מדבר, אני עובר מהתוכנית האלוקית, אני משווה כן בין הדברים, אבל אני רק רוצה לומר לכם שהוא לא אמר דבר שבאמת לפי התוכניות הרשע שלהם, זה לבוא ולסכסך את האסלאם והנצרות סביב ירושלים כעיר הדתות. ובאמת יותר מזה, הם באמת באמת כל אחד רוצה את ירושלים לעצמו, גם הנצרות וגם האסלאם, והם באמת הסתכסכו סביב ירושלים על עיר הקודש מבחינתם כדתות, ואנחנו נשב בצד ונראה את הסבבים האלה, ובעצם הם יהרגו אחד בשני ויהיו סבבים כאלה וסבבים כאלה, ושימו לב, יהיה פה נפה, כמו וצרפתים כצרוף את הכסף, בוחנתים כבחון את הזהב. איך בוחנים זהב? לוקחים רשת ושמים את כל האבנים עם החול שנמצאים, שיש שם גם את האבני זהב האלה, ואת ומסננים ומסננים ומעבירים ימין לשמאל. אז מה שיקרה זה שהנפה תנטה ימינה, אז כביכול האסלאם ינצח, יהיו אנשים שיתנפו לשם, יגידו טוב, אז האסלאם ינצח, כנראה שזאת הדת האמת, והם יפרשו לשם, ואחר כך תהיה הנפה אחרת פשוט לצד השני, ואז פתאום הנצרות תנצח ואנשים יחשבו שזה שם, ויש פה שפיכות דמים. ולמעשה ביניהם, ואת השלישית, אוויר באש וצרתים, הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו,
הוא רואה מי נשאר פה, ושארתי בקרבך אמני ודל, וחסו בשם השם. זה הדת השלישית, זה אנחנו. הוא יקרא אני עמי, ואני, כן, הקדוש ברוך הוא, ואני אענה אותו, כן, הוא יקרא בשמי, ואני אענה אותו, אמרתי עמי הוא, הוא יאמר השם אלוהי. שימו לב הנקודה הזאת, המוטיב הזה, שהקדוש ברוך הוא יביא את העמים כולם על ירושלים במלחמת עולם שלישית, ופה תהיה מלחמת עולם שלישית סביב ירושלים, היא ידועה, היא גם הופיעה שוב פעם, עוד פעם בפסוקים, והנה יום בא להשם וחולק שלך בקרבך, ואספתי את כל הגויים על ירושלים למלחמה, וכולי. שוב פעם, אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא אוסף את כל העמים לירושלים. לפי התוכנית שלהם גם כן, תוכנית הרשע גם כן, להגיע לירושלים כי הם רוצים את ירושלים כבירה. אבל הם מסכסכו את הדתות, ובסופו של דבר, כותב אלבר פייק, אנחנו נאשים את הדתות כשופכי דמים וכפשעים נגד האנושות, ואז יצמח הסדר העולמי. ואז אנחנו נגיד לדתות, הדתות הגדולות האלה, שופכי הדמים, שבו בצד, ואז יקום הסדר העולמי לשלוט כביכול בירושלים, ויהפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי החדש. שהוא בעצם נפטר מהדתות האחרות, ויקים את הדת שלו, את הדת של הסדר העולמי. ככה הם מתכננים. לא שזה יקרה, זה לא יקרה. זאת אומרת, גם אם הם בסופו של דבר ישלטו 9 חודשים, אז פה משיח בן דוד בסופו של דבר ישמיד את הקדוש ברוך הוא גם כן. כתוב כך, ויצא השם, יצא אדוני ונלחם בגויים מהם כיום ילחמו ביום קרב. צריך לדעת דבר אחד, יש הבדל בין קרב לבין מלחמה. יש, מה זה קרב? קרב זה פנים אל פנים. פתאום פה יש התגלות אלוקית. זה הקדוש ברוך הוא יצא והתגלה ותהיה פה התגלות אלוקית, ויצא השם ונלחם בגויים מהם כיום ילחמו ביום קרב, פנים אל פנים, לא מלחמה ששולחים חיצים ארוכי טווח אומר המלבין, אלא קרב פנים אל פנים. ועמדו רגליו על הר הזיתים, ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים חציו מזרחה וימה גא גדולה מאוד, ומש חצי ההר צפונה חציו נגבה. כן, יש פה דרמה שלמה שמתחוללת, רעידת אדמה גדולה על אדמת ישראל, ונבקע הר הזיתים, ונסו גא בן הרי, ויש פה הצלה. אבל הנקודה היא כך, אני רוצה לחזור לרגע ולקרוא את הקטע הקודם שאמרתי. הנה אנוכי שם את ירושלים ספרה לכל העמים סביב, וגם על יהודה יהיה במצור על ירושלים. והיה ביום הוא עושים את ירושלים אבן מעמסה לכל העמים, כל עומסיה שרות ישרתו. Okay? ונאספו עליה כל גויי הארץ. ביום ההוא נאום אדוני, עקה כל סוס בתימהון ורוחבו בשיגעון, ועל בית יהודה אפקח את עיני, וכל סוס העמים עקה בעיוורון. כמובן סוסים זה בדרך משל, הכוונה היא לטנקים של אחרית הימים, או הכוונה היא לאמצעי לחימה, לאמצעי התניידות שיהיו, לא יודע אם זה נגמשים, מה שזה לא יחזריות, אני יודע מה, כל דבר אחר. ואמרו אלפי יהודה בליבם, אמצא לי יושבי ירושלים באדוני צבאות אלוהיהם. ביום ההוא אשים את אלפי יהודה ככיור אש בעצים וכלפיד אש באמיר, ואכלו על ימין ועל שמאל את כל העמים סביב. כל העמים שיבואו לפה בסופו של דבר יאכלו מימין ומשמאל, כמו כלפיד אש עזים את ירושלים, ולמעשה את אומות העולם כעצים לשריפה. וישבה ירושלים עוד תחתיה בירושלים, והושיע אדוני את אוהלי יהודה בראשונה למעלה, תגדל תפארת בית דוד ותפארת יושב ירושלים על יהודה. ביום ההוא יגן אדוני בעד יושב ירושלים, והיה נכשל בהם. ביום ההוא כדוד וכבית דוד, כאלוהים, כמלך אדוני לפניהם. והיה ביום ההוא אבקש להשמיד את כל הגויים הבאים ירושלים וכו'. הנקודה היא, כפי שאמרתי, ברורה. המלחמת העולם שלישית, מלחמת העולם ראשונה אמורה להיות במדבר, שנייה על הים, שלישית בירושלים, כנגד 3 פתחי הגיהינום, שאחת מהם זה במדבר, כמו שקורח ועדתו, כשאדמה פתחה את פיה, וצעקו משה אמת ותורתו אמת, ונבלעו קורח ועדתו באדמה, כי שם נבראה בריאה חדשה. וכן פתח שני
זה כפי שהקדוש ברוך הוא לוקח, אומר המדרש, לוקח את יונה ומראה לו את פתח הגיהנום בים כשהוא נבלע במאה הדגה, והדגה לוקח אותו 4,000 מייל מארץ ישראל, שזה בעצם, תעשו חשבון, 4,000 מייל מארץ ישראל, זה מגיע למשולש ברמודה, זה פתח הגיהנום. ולמעשה הפתח השלישי זה בגיא בן הינום בירושלים, שם פתח הגיהנום גם כן, שם עבדו את המולך ואת הבעל, כל עובדי עבודה זרה אז בתקופת המלכים, ושם הפתח השלישי. אז ברוך הוא יבוא במשפט בעמק יושפט את העמים, במשפט העמים באחרונה, והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום יום שם חודש מריחה. אין ספק שיש פה תהליכים, אבל אני רוצה רק לומר לכם מה זה אומר התהליך הזה. אנחנו רואים את הסרט, את התסריט הזה, תשאלו אותי, רגע, הרב, אתה בטוח שעכשיו בדיוק עם הקורונה ועם ה-G5, אז אנחנו בדיוק עכשיו נדרדר ונגיע עכשיו לאותו קאוס שאתה מדבר עליו, ועכשיו זה מה שיקרה, ומפה אנחנו הולכים להתדרדר לכיוון מלחמה, מלחמת עולם, ומפה בוודאות אתה יכול לומר לנו שיצמח סדר עולמי, וקודם כל התהליך שאתה מדבר עליו. אני יכול לומר לכם רק דבר אחד, הניסיונות של הסדר העולמי של האילומינטי הם חוזרים ונשנים, ולא פעם ראשונה. הם ניסו את זה גם עם שפעת העופות ועם שפעת החזירים, והיו עוד ניסיונות כמו ב-2003 עם סארס, ועכשיו הם עושים שוב פעם. השאלה אם הפעם הם יצליחו, גם אם הם לא יצליחו הפעם, אלה תהליכים שהולכים לחזור על עצמם עד שהם כן הולכים להצליח. אבל אני אומר לכם עוד דבר אחד, זו גזרה. גזרה מרחפת והיא נמצאת מעל ראשנו, נמצאת בשמיים. נכון שהגאולה היא דבר חיובי, המטרה הסופית, תמיד הקדוש ברוך הוא בהנהגת השלמות שלו מסובב הסיבות, מסובב לכיוון הגאולה, לכיוון גאולת עולם מידי כוחות הרשע שמנסים להוביל את האנושות להשמדה עצמית ולהשתלטות עליה. ובעצם אנחנו חוזרים חזרה לתקופת מצרים העתיקה, כשבעצם אנחנו גם חוזרים לתקופת משה רבנו שגואל, כי מה שהיה הוא שיהיה. אם בעצם הם מובילים אותנו למצב של פירמידת הכוח שלהם, של שלטון עולמי, שבו הם בעצם מכניסים אותנו למין דיקטטורה, למין שלטון שהם עושקים את זכויות הפרט ממש כמו בעבדות. העבדות היא לא עבדות פיזית כמו שהייתה במצרים, אבל היא עבדות, כפי שאמרתי, יש, אם משה רבנו הוציא אותנו מהזכר של הסתרה אחרה, זה בעצם רק הטעימה הראשונה בהיסטוריה, כשהגאולה העתידה, הגאולה האחרונה, יראה פי 10 מהגאולה הראשונה. אז עכשיו משה רבנו יוציא אותנו מהנקבה של הסתרה אחרה, שהיא פרה ורבה, שבעצם תומעת מצרים, אותה תומעה שהייתה במצרים. מי שמכיר טיפה את האידיאולוגיה של הבונים החופשיים ואת את התורה שלהם, של האילומינטי, זה ממש שער החמישים של מצרים העתיקה והתורה הפרעונית לגמרי. אבל היא פרה ורבה והשתלטה על מלכויות ומלכויות עולם, כי הנה חושך חסי ארץ וערפל לאומים. ולמעשה משה רבנו יוצא אותנו משם, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, מהנקבה של הסתרה אחר, מכיוון שבסתרה אחר הנקבה יותר חזקה מהזכר. בקדושה ימין השם השחיל, בסתרה אחרא השמאל יותר חזק. אתם יכולים לראות את זה גם בפוליטיקה הישראלית. למעשה כשמדברים על הקדושה, מדברים על הזכר יותר חזק, מדברים על הסתרה אחרא אז הנקבה יותר חזקה. וכך אומר הרב חיים הקדוש, כמה פעמים פלתי את הזכר בקלות, אבל כשנלחמתי עם הנקבה, תסתכלו בספר בראשית פרשת ויחי, פירוש האור החיים הקדוש של פרשת ויחי, שהוא מספר את זה ואומר את הדברים. ועד כמה פעמים, עד שבכלל הצלחתי לנצח אותה, אומר הרב חיים הקדוש, שהיא יותר חזקה בסתרה. וזה בדיוק משם יוציא אותנו משיח בן דוד. הנקודה היא, כפי שאמרתי, עוד דבר שצריך לזכור, זה שאותם מאפיה עולמית, אותם, על מה הם סומכים כל כך? הם סבורים שהם הרי לא מאמינים בקיומו של אלוקים. הם סבורים שאם הם מתחברים לישויות רוחיות אבל לא אנושיות,
כן, אני יודע מה קוראים, חוצנים למיניהם ושדים למיניהם, והם עובדים אותם. כמו היטלר למשל, אתם מכירים את הסיפור הזה שכולם מספרים על זה שהרגליים שלו רגלי תרנגול, אבל זה לא נכון, זה לא כך. ידוע מי זאת אמא שלו, ידוע מי זה, מהמשפחה שלו, הוא היה possessed by the devil, זאת אומרת, השד נכנס לתוכו. אגב, המזכיר שלו, אולי קוראים לו הרשלינג, הוא כותב ביומנים שהיטלר ידע, אם אך שלום השם זכרו, ידע בדיוק מי נכנס לתוכו. הוא אמר שנכנס לתוכו אל הגרדום הטיבטי. הוא ידע היטב, הם תקשרו עם שדים, כל התקסים של האילומינטי, כל התקסים שלהם, של הקבל, זה תקסים שהם תקשור עם שדים. כל הידע שלהם, זה, וכל התוכנית שלהם היא תוכנית שבאה לא עם מקור אנושי, היא באה מתקשור עם שינדלטים, עם חוצנים, אבל אני יכול לומר לכם, חוצנים בסך הכל שדים מוגלמים, כן, שנכנסים לתוך המוספר שלנו, אבל שבעצם, אבל מה שקורה זה שהם סמוכים ובטוחים שאין חוכמה, שהחוכמה שלהם שהיא לא באה ממקור אנושי, היא יותר גבוהה מהחוכמה האנושית, לכן הם השתלטו על האנושות, הם הצליחו, הם גם לא מאמינים באלוקים. אבל אנחנו מחוברים למקור יותר גבוה, אנחנו מחוברים למקור האלוקי, אל הבורא מתברך. והבורא מעלה כל הברואים, כולל חוצנים וכולל השדים וכולל כל התקסים שהם עושים כשהם מגיעים לחיצוניות העולם, בסך הכל מתקשרים עם אולי ברואים שיותר, יותר, יש להם יותר ידע טכנולוגי ויותר ידע בענייני העולם, אבל בוודאי לא יותר מהבורא שברא את כל הבריאה, כי החוכמה האלוקית היא מעל הכל. אנחנו כיהודים קיבלנו את החיבור עם בורא עולם, אנחנו עם הנבואה, שדומם צומח חי מדבר, יהודי, כן תתפלו, אנחנו עם סגולה, ובתור עם סגולה, אנחנו לא עם סגולה שמנצל לרעה את הסגולה שלו, אלא אנחנו עם סגולה שגואל את האנושות, וגואל את האנושות מכוחות הרשע שעתידים משתלט עליה, והבשורה היהודית, הבשורה של התנך היא בשורה אוניברסלית, היא גאולת עולם, גאולת האנושות כולה. אני רק רוצה לספר לכם שאחרי מלחמת העולם השנייה באמת גם היטלר דיבר על סדר עולמי, והוא חשב שבאמת גזע ארי ישלוט בהתחלה באירופה ואחר כך בכל העולם כולו, אבל אחרי שהוא נוצח הרעיון נשאר בעולם, רק מה הוא לא נשאר עם אותו רעיון של תורת הגזע של היטלר, בלי תורת הגזע עכשיו כבר הם החליטו רגע אז מי הם הטובים ומי הם הפחות טובים? הם החליטו שטובי האנושות זה אנשי ההון והשלטון שהוכיחו את עצמם במלחמת ההישרדות, כי הנה החזקים שורדים והחלש נכחד, אז מי זה החלשים? העניים ודלת העם בכל מקום ואתר. והנה העניים והמולטטות והמון העם בחרו להם את טובי האנושות, ולכן אנחנו יודעים, יש את הברירה הטבעית. לכן איפשהו גם טוב להם שלא תדעו הרבה סודות לגבי האם יש תרופה לכל מיני מחלות, אין עניינם שהתרופות למחלות כמו מחלת הסרטן תתגלה, יש להם עניין שהאנושות תדולל, הם אפילו בימי שלום יש להם תוכניות איך לגרום לדילול אוכלוסייה על ידי וקסין, חומר, כל מיני חיסונים למיניהם וכל מיני, או לפגוע בפריון או ביכולת הפריון או ליצור מחלות למיניהם שהם, נכון, אנחנו פותרים בעיה אחת, אבל יוצרים בעיה אחרת. אבל הנקודה היא בסופו של דבר, כמו גרמניה הנאצית, שבזמן מלחמה כבר דיללה בדרכים אחרות, בדרכים יותר גלויות, כשיש חושר וערפל, ואף אחד לא רואה והתקשורת עסוקה במלחמות, אז בחושך יש עוד דרכים אחרות לדלל את אוכלוסיית העולם, כמו שעשתה גרמניה בשעתה. אני רק רוצה לומר לכם, בציון תהיה הפליטה, כאן, כפי שאמרתי, מי שמחזיק באמונה ומחזיק בהבטחה האלוקית ולא הולך בדרכי טבע, אלא מאחל ומצפה, אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא, לא בשוקע איש ירצה, רוצה השם את יראה ואת המאחלים לחסדו. הקדוש ברוך רוצה את אותם אנשים שמאחלים ומצפים לגאולתו, שמצפים שהוא יגאל אותנו. לא בחיל ולא בכוח, כי ברוכי אמר השם צבאות. אלה ברכב ואלה בסוסים, אנחנו שם השם נזכיר, הם הקרב ונפל ואנחנו כמה דברים תודה. אני רוצה להגיד לכם שכל אותם אנשים שסמוכים ובטוחים,
שהם ייכנסו לאותם המקלטים שלהם והם יחיו ויתנו לכאוס להשתלט על כדור הארץ בתקופת המלחמות, או בתקופת הווירוסים או ה-G5 או מה שזה לא יהיה כשהם מרשתים את כל כדור הארץ. אבל כפי שאמרתי בעבר, שם תהיה מפלתם. כשהם ייכנסו לתוך המקלטים, הקדוש ברוך הוא, בור קרה ויחפרהו ופול בשחת תפעל, גם שם הקדוש ברוך הוא יודע לתפוס אותם התפרצויות וכל מיני לוחות טקטונים והתפרצויות של, של, של גה, של, של לבה רותחת ש, שתחסל אותם שם, או תחסל חלקם לפחות מבפנים. אנחנו יודעים שיש מושג כזה ש, של, של, של איזשהו כוכב שעתיד להתקרב לכדור הארץ. ואני רוצה להגיד לכם שהכוכב הזה שמדובר עליו, כולם מדברים, אני יודע מה, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד לגבי הכוכב. יש מפורש, הגאון מווילנה כותב, שבתקופתו של מלך המשיח התגלה כוכב עשירי במערכת השמש, בפלנטה, כן? אנחנו היום רואים כבר את הכוכב העשירי. כל אחד קורא לו בשמות אחרים. אנחנו לא צריכים לפחד מהכוכב הזה. לכוכב הזה, השם האמיתי שלו זה כוכב יעקב. הוא לא נגדנו, הוא בעדנו. זה אומות העולם מפחדים. הם היחתו, מאותות השמיים הם היחתו. אנחנו לא מפחדים מאותות השמיים. אנחנו מפחדים, מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. אומות העולם יראו את הכוכב הזה, והם יראו איזשהו קרב שמתנהל אי שם באיזושהי להבה לבין איזשהו כוכב. רבותיי, כל מי שאומר, תשמעו, החבר'ה האלה הזו, ואין כזה דבר, והם מאמינים לכל דבר, והם פתעים, פשוט לא יודע את המקורות שלו. לא יודע מה כותב רבי שמעון בר יוחאי, ולא למד את ספר עמק המלך, כי זה מופיע במקורות שלנו. הם יכולים לקרוא לזה ניבירו, וזה לא מעניין אותם מה הם קוראים לזה. אנחנו יודעים שבאחרית הימים יש כזה כוכב. הגאון מווילנה לא היה קונספירטור, הוא הסתמך על רבי שמעון בר יוחאי, וכן אני רוצה שתדעו שרבי שמעון בר יוחאי לא היה קונספירטור, והוא ידע את הדברים מגילוי אליהו שהיה לו ומחיבור לעולמות עליונים, ואין לנו ספק, ואנחנו בטוחים גם כן שבאי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, וזה בספר הזוהר, בסודות התורה, אנחנו נגאל בסופו של דבר ברחמים בעזרת השם. ואני רוצה לומר לכם כמה רחמים, כפי שאמרתי זה גם תלוי בבחירה החופשית של כלל ישראל, אבל עוד פעם, תמיד אמרתי שהסבל משלים, אני לא אכנס לכל הסוגיה הזאת שוב פעם, כבר אמרתי את זה בהרצאה הקודמת, אבל בעיקרון לכל מי שלא שמע ושומע רק את ההרצאה הזו, אז ידוע לנו במפתחים אנחנו שבסוף גלותם מובטחים ישראל וכותב הרמב״ם שעושים תשובה בסוף גלותם. וצריך לדעת שעם ישראל זה עם קדוש, ואל תיראוני שאני שחרחורת. מה שאתם רואים שחרחורת, שיש כל מיני שחרות כזה ששזפת מי השמש ברגע, זה רק שיזוף קל, שיזוף חיצוני. עם ישראל בפנימיותו הוא עם קדוש, וכפי שאמרתי, השורש דשורש שנשמע שכנסת ישראל, זאת אותה נקודה אמצעית שאחרי שהקדוש ברוך הוא סילק את אורו לצדדים כדי ליצור חלל פנוי, כדי ליצור, אגב הוא לא פנוי, זה רק העלם ולא העדר, אבל הקדוש ברוך הוא השאיר נקודה אחת אמצעית, שהיא הנקודה האמצעית, שאיך אומר הרמח"ל, כותב, רצה הקדוש ברוך הוא לגלות את ייחודו בעולם, זאת הנקודה האמצעית. הנקודה האמצעית הזאת זה נשמת, שורש נשמת כנסת ישראל, כי היא מגלה את ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כי אין מלך בלא עם. ואם לא אנחנו, אז מה יש לקדוש ברוך הוא בעולמו? הרי כל התכלית הייתה שדרכנו, אין מלך בלא עם, לגלות את מלכותו. ומי שמוציא מהכוח לפועל את מלכותו בשלמות זה מלך המשיח, שבסופו של דבר נוטל את המלכויות מכל מלכי אומות העולם שפשעו ורשעו כשקיבלו מלכויות, ולקחו ובלעו לעצמם את האור, ולא השתמשו בזה בצורה נכונה. משה בן דוד לא בולע לעצמו את הכבוד ואת האור, אלא פשוט בסופו של דבר לוקח את המלכות וזורק אותה כלפי מעלה ואומר, השם מלך, השם מלך, אתה המלך, ממליך את מלכותו של הקדוש ברוך הוא כל העולם, כדי שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל השם השמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך מלכותו בכל משלה. תודה רבה לכם על ההאזנה.